אנחנו יושבים עם זאב לבנה ליפק בעין השופט, בבית שלו, היום 6 לנובמבר 1997. ליפק, אתה זוכר את הילדות שלך? את בית אבא. את בית אבא? כן. כן, רק השבוע דיברנו על זה. מה אתה זוכר? מה אני זוכר? אני זוכר את הבית, והרבה פעמים שנפגשים אוהבים ככה לדבר. אמנם הבית שלנו לא היה כמו שאני הרבה פעמים דאגתי, זה ככה, למה אין לנו בית כזה כמו שבאים הרבה יהודים, ויש להם מה לספר. הם עברו לפני המלחמה, עברו גבולות וכל מיני דברים כאלה עד שבאו לארץ. ואני פשוט מאוד, הבית היה בית יציב ככה משנים, בלי גבולות ובלי דברים שהצטרכו ללכת ולחפש להם מקום מגורים קבועים של שנים, והכל היה בסדר. אז זה הרבה פעמים לא היה לי פשוט במה להתחיל. איפה זה היה? באיזה מקום? זה היה מפולין, סוסנוביץ. זה הגבול על יד קטוביץ. הגבול הפולני זה זגלנביאק, קוראים לזה. זגלנביאק, עיר גדולה. והעיר הכי קרובה זה היה קטוביץ, גרמניה. כמה ילדים הייתם בבית? היינו 7 ילדים, 5 בנים ו2 בנות. ומה קרה איתם? מה היה איתם? מה היה איתם? מה עלה בגורלם? מה היה בגורלם? עד שהמלחמה התחילה, המצבם היה טוב, גם כלכלי, ובכלל המצב היה טוב בבית. ואפשר להגיד שזה היה בהתחלת המלחמה. אני הייתי בארץ, וזה מה שקרה, זה היה שם, היות והגבול של העיר גובל עם גרמניה, זה קרוב, קטוביץ זה קרוב מגרמניה. אפשר להגיד ששם היה תכף בהתחלה, היהודים תכף סבלו בהתחלת המלחמה. אני הייתי בארץ והיו לי קשרים עד מאוחר, אפילו גלויות, וזה מההורים. ואחר כך שהתחילו לבוא מהמלחמה, פליטים, אז כבר הגיעו גם בני עיר והתחילו לספר כל מיני דברים. אחי הכי צעיר היה בזמן המלחמה בצבא הפולני. והם סיפרו לי גם שהחברים, גם האח הזה היה במחנה יחד עם הרבה, והם מסרו לי דוח ממנו שהוא החזיק את כולם. הבחור הזה צעיר, יפה, גבוה, החזיק את כולם מהנגינה בגיטרה והכל, וכולם נהנו בתוך המחנה. ומה, ידוע לך אחרי המלחמה נודע לך מה קרה להם? מה קרה לאחים ולהורים? מה קרה להם? לפני המלחמה כל אחד התכונן לדרך שלו, ואחרי זה מה שקרה אף אחד לא ידע לספר. אמנם היו ידיעות שהכי בוגר, גדול, יפה, והוא היה גם בתוך העיר, היה נציג של היהודים בתוך העירייה הכללית, ושם
ראו אותו גם אחרי המלחמה, ואחרי המלחמה נעלם, והם סיפרו שהפולנים הרגו הרבה יהודים אחרי המלחמה. מתי נכנסת לשומר הצעיר? נכנסתי לשומר הצעיר קצת, לא בגיל כל כך צעיר, כי השומר הצעיר היה שם של קומוניסטים, זה היה תמיד ככה קשה ללחום, אבל אני נכנסתי לשם, זה 27, משהו כזה, 26. והיית בהכשרה? היית בהכשרה? בצבא? בהכשרה. בהכשרה בצ'נסטחובה היית? צ'נסטחובה זה היה ככה. אני באתי לשם הרבה לביקור. מהעיר שלנו נסענו לצ'נסטחובה הרבה שם למקום ההכשרה, ובהכשרה היות והייתי במקום אחר, בקליש, אנחנו ישבנו שם בקליש בהכשרה, כל האנשים, כל הצעירים כבר עברו לצ'נסטחובה, אני כבר הצטרכתי לנסוע להתכונן לעלייה. ובהכשרה הייתי בתפקיד שקראו לו כיבושניק. אתה יודע מה זה בפירוש? כיבוש עבודה בהכשרה, וזה היה מקום קשה מאוד. מקום קשה, אמנם לא אנטישמי עד כדי כך, אבל למצוא עבודה היה קשה. ואני שם מדדתי את העיר בכל יום ולחפש עבודה. ברכה אולי סיפרה על זה, כי הדבר הראשון היה שהיא באה לשם, נתתי לה עבודה, מצאתי לה עבודה שאולי היא סיפרה, זה בטוח. שם שהיא הלכה לשם, כל הגויים היו כולם בתוך תחנת קמח. גויים היו, והיא נכנסה לעבוד, והיא הצילה את ההכשרה ממש עם עבודה שלה, שנתנו לה ככה גם לסוף שבוע קצת קמח להכשרה וכל מיני דברים, אבל זה היה בסדר שם, שהיא החזיקה את המקום, שהיה קשה מאוד עם עבודה, ואני התרוצצתי והשגתי מקומות, זה היה זה. עלית ארצה בוולוס? כן. וולוס הייתה הנסיעה הראשונה, ואני הייתי בתוך הקבוצה הזו בוולוס. היו לנו כמה מפגשים שאחרי זה, בייחוד זה היה הכשרה, זה היה הנסיעה. הנסיעה הייתה לא קלה ביותר, כי האונייה הייתה גם אוניית מסע שהובילה בקר בתוך זה, אחר כך סידרו את זה לאנשים. זה היה קשה, ובייחוד היה קשה הירידה מהאונייה. אנחנו גרנו שם בתנאים לא קלים, הירידה הייתה ככה שהאונייה התקרבה לחופי הארץ, אז זה היה יד נתניה שם בסביבות, ואנחנו כבר ראינו שהיינו קרוב ממש על יד העיר, ראינו שכמה אוניות קטנות באו לעזרה מהפועל, צעירים מהפועל באו לעזרה להציל את האונייה הזו, ושהתקרבנו לחוף, כן, אז האונייה הדליקה חשמל, ואחר כך שכולם כבר היו מוכנים, קודם כל סידרנו את כל המטען, מה שכל אחד הוביל, והעמידו ככה קירות ממש עם זה. אחר כך דובר שאף אחד לא לוקח שום דבר
רק משהו, מה שאני לקחתי ביד, אז זה היה לי ככה, קודם אלבום שקשרתי לי מסביב ליד, אחר כך היה לי בנג'ולה שניגנתי. בנג'ולה הזו זה היה משהו, ואני החזקתי את זה כל הזמן. התקרבנו לחוף, אז הודיעו לנו, הבחורים קופצים למים, והבחורות לא יוכלו, צריך היה להציל אותם. ואז הבנג'ולה כבר הלכה עם מים, זה שהבאתי את זה אחר כך לקיבוץ, נסענו ישר לקיבוץ, אז כבר לא היה מה, נתנו את זה לילדים שישחקו עם זה כבר. זה היה הבנג'ולה כבר. טוב, ואחר כך היה לנו ירידה כזו קשה מאוד, והובילו אותנו בגבולות שם על החוף, אז היה מלא עם חול. חול היה מלא וכל הבגדים, הכל עם חול. הובילו לבתים חילקו אותנו, ואני הייתי בעמק חפר עם כמה חברים שאנחנו היינו קבוצה גדולה, איזה 15 איש אני חושב, רק מהקיבוץ, וחילקו אותנו בגבעת חיים, שם בכמה מקומות שכבר היו התיישבות קרוב שם. אז אני הצטרכתי איכשהו שם להסתובב ולוודא מה יהיה הלאה. היו שם מכל מיני קיבוצים, קיבוץ אחד, אז כולם שאלו איפה תל אביב? שאלה ראשונה. ושם היו מהאנשים מהגדוד הראשון שהיו פעם בגדוד הראשון, אז הם גרים שם. והדבר הראשון, אז שם הייתה אישה שהגיעה איתם יחד, היא גם בגדוד עבודה. אז היא באה אליי, אתה יהיה בקיבוץ, הוא יהיה בקיבוץ, הם לא יהיו בקיבוץ. למה שואלים כל הזמן תל אביב, תל אביב? אני שאלתי אותם איך מגיעים מפה עוד לא היינו שם, היינו עוד בחדרה. איך מגיעים לחדרה? אז התחילו תמיד להסביר לי על חדרה, ושם היה בעלה, היה מהגדוד, שהוא לא היה בבית, הוא בא הביתה, זה בשבילו זה היה ככה, כל הזמן דיברו עברית, וזהו, זה היה מאוד נעים, וזה נמשך רק עד למחרת. למחרת גם כן היינו, צריך היה להתקרב לגבעת חיים. גבעת חיים כבר היו בהתיישבות וזה, והם סיפרו לנו שאנחנו ננוח קודם, אחר כך הם ייקחו אותנו לחדרה, ושם אנחנו נגיע איפה שהקיבוץ. בדרך לים, שם הולכים, היה טוב, זה באמת היה ככה. נתנו לנו בגדים אחרים, לבשנו, והגענו לחדרה. היו להם קבוצת בניין בחדרה, מגבעת חיים. ככה, היינו יחד איתם, זה אחד משלנו. טוב, אחר כך היה לי עוד איזה מפגש נעים מאוד, שירדנו בחדרה, התחלנו ללכת בכיוון לים, ושם בכיוון לים הקיבוץ היה, זה היה המקום של הקיבוץ. כשאני הולך בדרך לשם, אני פוגש חבר שהוא הלך לעבודה מהקיבוץ, הוא הלך לעבודה, הוא עבד בבניין, והאח שלו בא אליי הביתה ושלח בשבילו מתנה. פוטי, אם זה שמעתם משהו, זה היה בעלה של דבורקה.
אז הבאתי בשבילו משהו, אני לא זוכר אם זה הגיע, לא? כי אצלי הכל הלך, מה שלא הלך בים נשאר באונייה. מה שכן נשאר לי, אז אני עשיתי דבר יותר מפוקח קצת. עשיתי מזוודה, לפני שנסעתי, עשיתי מזוודה גדולה, ונתנו לי מהבית, אמא שלי קנתה פיג'מות, דברים שצריך לעבודה. היה, לפני שנסענו, גם כן שלחו לנו חוזרים מה שצריך, מה הקיבוץ נחוץ לו עכשיו בשביל לעבוד בחקלאות וכל מיני. אז לקחתי. היום מה שהיה בבית גם, מגפיים וחליפה שעשו במיוחד, לקח את זה. וכל מיני דברים, מזוודה מלאה. ושלחתי את זה על שם הקיבוץ אמריקה בניר. ומה שנשאר זה רק המזוודה הזו, הכל נשאר בסדר. אבל עד שאני באתי, הרבה לא נשאר. החבר'ה סידרו את זה כבר. איך הצלחת לשמור על קשר עם ברכה 4 שנים שנפרדתם? היה קשה מאוד. 4 שנים לא היה עלייה. גם אנחנו לא יכולנו לעלות, רק בעלייה בלתי לגלית. כן. וכשהיא הגיעה, אז היא סיפרה שהיא התלבטה אם להישאר ברוחמה או לבוא אליך. אתה זוכר מה היה? מה היה? קודם היא הייתה בעמק חפר, הם היו שם קיבוץ עמל. קיבוץ עמל, והייתה איזה לא הרבה זמן, כי אני באתי לשם זה. אני יצאתי ליום אחד מהקיבוץ והגעתי לשם. אז נדברנו שאנחנו בוחרים מקום. מה שהכריע זה לעין השופט. כן. איך התחלת להיות נהג? להיות? נהג. נהג, זו בעיה קשה הייתה בשבילי. אני ממש חלמתי תמיד על חקלאות. אני נסעתי לכפרים, ולעזור להם לעבוד מתי שהיה מה לעשות. ורציתי מאוד להיות חקלאי. אז הבאתי לי גם בגדים, הכל שמוכן לעבוד בחקלאות. אז כשבאנו לחדרה, אז גם כן בחקלאות אני לא עבדתי. הלכתי לעבוד, שלחו אותי, אז הלכתי בבניין. אז הלכנו מהים, דרך הים הלכנו לחדרה, ואני עבדתי דווקא בבניין כל הזמן שהיינו בחדרה, ולא עבדתי יום אחד בחקלאות. יום אחד כן, זה היה היום שהיה הגיוס בשביל הרדיו. שלחו אותנו לעבוד בפרדס עם זבל, זה היה יום אחד. בחקלאות ככה לא עברתי בחקלאות, רק בבניין. בבניין זה היה עבודה קשה גם. טוב, זה מתרגלים, היה בסדר אחר כך. עד שיצאנו לג'וארה, הייתי בפלוגה ראשונה. וגם שם התחלנו לעבוד בבניין. התחלנו תכף לבנות בתים קטנים, חדרים, וגרנו באוהלים. וזה היה חלק מהשיכונים. אחר כך שהתחילו לבנות, אז כבר בנו בית ראשון, היה בשביל הילדים וזה. והתחילו לבנות בית אחד, וגם זה בשביל הפלוגה מחדרה שיוכלו לבוא. אז מתי הגעת לנהיגה? מתי התחלת לנהוג באוטובוס?
באוטובוס זה היה קודם ככה, קודם במשאית. במשאית התחלתי לבנות איזה תכף. מתי זה היה? לא לפני 40. אל תתעכב על תאריכים, אבל תספר, אם אתה זוכר, מה זה היה להיות נהג באותה תקופה. נהג ללכת להיות מהבניין בחדרה, אז כבר עשית הכרה, היו לי שם הרבה שהכירו אותי וזה. אז התחלתי לעבוד בבניין והצטרכתי הרבה פעמים גם להיות בחדרה. ובזה, במשאית היה לי זה קשה מאוד, כי אנחנו עבדנו הרי עבודות חוץ הכל. עבודות חוץ, צריך היה לנסוע לכל מיני מקומות. וככה העבודה הזו הייתה קשה במשאית ולא בבית. אחר כך שבאו ילדים כבר, הייתה בעיה עם הילדים. נהג שהוא עובד במשאית גם כן לא בא הביתה בכל יום, זה היה קשה, וגם הוראות וכל מיני דברים. זה היה קשה מאוד. לא להיות בבית. וברכה לבד היא התחילה לעבוד בתור מטפלת. לא כמו עכשיו, מטפלת עכשיו, היא הצטרכה גם להאכיל לארוחת ערב ולהשכיב לשינה אחר כך זה. והצטרכה לבד להתמודד, כי לא היה מי שיחליף אותה בערב. וזה נמשך שנים כבר. שנים ולא יכולנו להתמודד עם זה, היה קשה. ואני הייתי ככה, איך אומרים, עינונים. אני הבנתי שברכה לא יכולה להשאיר את הילדים ולהפסיק את העבודה, אז צריך היה להתמודד עם זה. ואם אני, לא רק משאית שאני באתי ולקחתי את הילד או שני ילדים והצטרכתי לנסוע איתם לאיזשהו מקום, לקחתי אותם. אחר כך שאני התחלתי לעבוד באוטובוס, אז אני חשבתי שזה כבר יותר קל. אז זה היה אותו דבר עם האוטובוס, ואפילו יותר קשה, כי אנשים, אני באתי הביתה, לקחתי את הילדים והתחלתי עם הסיבוב שם בכל הסביבה, עם אנשים. זה קשה מאוד. זה לא רק זה, אני לא רוצה להגיד שלא עשו כלום. עשו הרבה, ולא היה פתרון כל הזמן. מי לא טיפל בזה? מרכזי משק כולם, מרכזי החינוך כולם. רק שיהיה מקום בשביל ברכה שהיא תוכל בערב, לא היה מקום כזה, ואף אחד לא רצה. ישוע דיין ז"ל הוא איש ככה שהוא אוהב ככה לעשות דברים כאלה. הוא נכנס לריכוז, מרכז משק, אז הוא בא ואומר לי, תסמוך עליי, תראה שזה יהיה בסדר. טוב, אני שמחתי עליו. אחר כך הוא גמר, אני ראיתי שהוא עשה, פנה לכל הקיבוץ, אז הוא בא אליי לבסוף, לא יכול כבר. הוא אומר, אני מוכרח לגמור כבר, אני כבר לא יכול, וזה לא הולך. יש לי פתרון בשבילך, פתרון אחד. אתה תעמיד את האוטו על יד המזכירות ואל תעבוד. אז אני אומר לישוע, מה אתה מדבר? בקיבוץ שלי אני אעשה שביתה, אני לא אעבוד, מה איתך? בזה נגמר, ואני לא יכולתי כבר לעשות. זה היה קשה. אהבת את העבודה באוטובוס? באוטובוס עשיתי את העבודה, זה היה בסדר. אני יכול להגיד
שאני לא הייתי מעוצבן עד כדי כך שהנהג קם בבוקר והוא תכף מתחיל עם הראשון, נותן למנה. למה שזה ככה? זה באמת קשה, אבל צריך גם להיות ככה שיווי משקל. לא... אני יכול להגיד שעברתי את זה בסדר, בלי... להפך, היו לי הרבה ידידים, והרבה מאוד אהבו את זה. למשל ביוקנעם יש הזורע, יקים, ושם היקים הם דייקנים. כשאני נסעתי לשם זכי נהניתי. הם כל כך התחילו, קודם כל שהיה לי כבר רדיו, אז היה רדיו לשמוע שם רדיו, והם כל כך נהנו. לא היה מישהו מהיקים שירדו שלא באו להגיד תודה, כל כך נהנינו מהמוזיקה. זה כל כך משהו יוצא מן הכלל. אז הם מאוד נהנו ששמעו מוזיקה יפה וככה זה. אבל יחד עם זה צריך לדעת שאנשים גם עצבניים. יש אנשים עצבניים, צריך להתחשב. נהג ציבורי זה לא פשוט, צריך להתחשב. אבל יחד עם זה אנשים שהם, אני הרבה פעמים לקחתי בחשבון דברים כאלה. אישה קמה בבוקר והיא יום נוסעת לעבודה, היא באה, זה אני חיכיתי שם, זה כבר היה הסימן הראשון. האישה כל כך עצבנית, בטח יש כל מיני סיבות, הילדים, או שבעלה לא כל כך, אז אנשים מתחילים כבר לדבר. אם חס וחלילה יש עוד נהג והוא גם מעוצבן מהדרך, אז הרבה פעמים זה מאוד להתחשב. היום בקיבוץ לציין דברים שאתה רואה בחיוב ודברים שאתה מבקר אותם. יש הרבה דברים שאני מבקר, יש הרבה דברים מה לעשות. אנשים, יש התנגשויות הרבה פעמים אם זה צודק או לא צודק, ואני יש לה הרבה פעמים שאני יכול ככה לסבול את זה, להגיד שזה אנושי גם, אבל הרבה פעמים זה אפילו בתוך הקיבוץ שאני חי. אני רואה שיש עכשיו הרבה מאוד משרדים, והרבה פעמים שאני רואה את זה, זה לא מוצדק, שיושבים על יד השולחן ועושים ככה את העבודה בשקט, וישנם אנשים בסירים. למה הם צריכים עד כדי כך? אני רואה את זה הרבה פעמים. מגיעים לידי סכסוכים, אולי פחות, אבל זה לא בסדר. פשוט לא בסדר. אני רואה שאדם שהוא יושב בשקט בתוך החדר ולא מתרוצץ בדרכים, צריך ללמוד מה זה. יש דברים שאתה שמח וגאה עליהם, ודברים שאולי אתה מצטער עליהם. כשאתה מסתכל אחורה, יש דברים שאתה גאה בהם? כן, אני מבין. אני אגיד לך שאני הרבה פעמים שעבדתי עוד באוטובוס, אז הרבה פעמים אני דיברתי עם חברים ולקחתי דוגמה הרבה פעמים וסיפרתי על זה שאני עובד ואני מרוצה מזה, ואני חושב שהקיבוץ צריך גם ללמוד בדרך זו. גם עכשיו שאני לא עובד, אז יצא לי לדבר כבר אפילו עם אלה שהם בתפקידים, אפילו עם אלישע פעם דיברתי, שזה יכול להיות הרבה יותר נוח, הדרך הזו שאני עבדתי בשנים בתור אוטובוס.
יש דבר נוסף שאתה רוצה להוסיף? אני אומר לך, אני מאוד מצטער שאני לא יכול להגיע למקום הזה, איפה שהדברים הזה נחתכים, ואפשר לעזור, והרבה פעמים אני חושב שאני רואה איך שפותרים את הבעיות, בעיות עבודה, בייחוד הגוף הצעיר שעכשיו צריך מאוד מאוד לדעת איך לתת להם את הכסף הזה שהם מקבלים. מאוד מאוד. כי זה לא כמו פעם שבאו, שהגוף בא מחוץ לארץ ובא ישר בשביל זה. אנו באנו ארצה וככה שמחה עם כל השירים האלה. וזה עכשיו, זה לא הולך ככה. גם ההרצאות שהם שומעים, זה לא הכל, הם אומרים את זה בגלוי. יש כמה דברים, מספיק, אני כבר בא. יש כמה דברים שאני לבד אמרתי כבר לחבר ציון. למשל, שהתחילו ללמוד מקיבוצים אחרים על אוטו פרטי, שזה כל כך היה חשוב להם. אני להפך אמרתי להם, חבר'ה, תדאגו שיהיה אוטו, אבל לא כל אחד צריך אוטו פרטי, זה יותר גרוע פי כמה. תחשבו, באים מנסיעה ואין לך אוטו מקולקל וקורה משהו. הכי טוב שיהיה אוטו, אבל בתוך הקיבוץ. טוב, אני לא אעריך בזה. אני מציע, ברכה, שתראו את התמונות, שמזל תצלם את התמונות, ותסבירו מה... קודם כל את השבט הזה שלום, וזהו. רגע, תסגר? לא. כן, אנחנו קודם כל מראים פה... אנחנו מראים דף שניתן לליבק בתור אביר הדרכים. זה עשתה כשהייתה בחברת ילדים. אני אגיד לך, אני חשבתי דווקא בכמה דברים אישיים, ככה לא, זה בסדר גמור, מה שאמרת היה מאוד מעניין ויפה. זה כשהייתה בת 6.
צובעים את זה? אחד. תיקחו חתיך לאהבה. זה לפני טוב. המוקדם שלו? הכל שלו. גם את הברווזים האלה שהיא רצתה זה לצמוח. בדיוק כמו שהיא כתבה את זה זה. רצתה לצמוח את זה, אז לקחתי את זה. כן, עשיתי את זה. גם עבודה של ורדה. עבודה של ורדה אתה יודע שלצמוח. זה מפריע שנדבר. והשעון זה של אבי, וזה של אבי, השעון של אבי. זה הבית שלנו.